החתיכה האחרונה בפאזל הפיינל פור תושלם הערב. הפועל ירושלים תנסה לא לפעול לסטטיסטיקות הפלייאוף המטורף השנה, כמו חולון ואילת. אחרי שנחלצה מפיגור של 0-2, היא תנסה הערב להשלים את המהפך. מנגד, בנהריה ינסו להתאושש מאובדן היתרון בסדרה, וגם הם יודעים שלאורך כל הסדרה ירושלים לא באמת הצליחה לממש את היתרון האיכותי שלה. אז האם הופסון, שולטואן, ברקוביץ' ואחרים יוכלו להמם שוב בארנה את ירושלים ולהשלים פיינל פור אנדרדוגי? האם הפועל ירושלים סוף סוף תנגן קונצרט איכותי בדרך לאליפות? כל התשובות במשחק מספר 5, ירושלים נהריה. שולטואן, אליהו, איתו, מקפיץ אותו מעליו. זה מה שהוא יודע לעשות. את זה קל מדי. זה מה שהוא יודע לעשות. ראיתי בתרגיל הקודם שהוא חוסם ו... דייסון בצד השני, בום! 3:16, דייסון צריך להכניס כדור. ג'וז מגיע לקצ'ן שוט, יש לו! שלב, שעק, קצ'י ג'וז. דייסון שנייה לזרוק, מעיף את זה עם הבאזר. נעשה תקווה, מוריד כדור, חוזר, קיצ'ן המתפרצת, מרים את זה לאופסון. מתפרצת יפה של נהריה, שמגיע ל-6 נקודות. פיטרסון, כדור טוב מאוד של דייסון, לאה מארה. חדירה נהדרת של דייסון, חדירה נהדרת שלו. פיטרסון, יש לו. ברקוביץ', כדור טוב לניש, והכדור הזה נכנס, ומה קורה להגנה של ירושלים, שכל כך החמאנו לה ברבע הראשון, וזה 26-22, נהריה במומנטום מצוין, ועכשיו הלחץ עובר לידו. אני נורא אוהב את המשפטים האלה, שאתם לא בפלואו של המשחק. פאוסט מנסה מרחוק, בום! איזו שלשה, נהריה בפעם המי יודע כמה יוצאת מהקבר. הנה החסימה שדיברתי עליה. סטו דאגלס לשלשה, לא בעניינים, לא בכיוון. ראית את החסימה, חוסמים לאופסון, מביאים לו את קרטיס ג'רלס שישמור. פיטרסון משלוש וזה נכנס לו, וירושלים אולי אולי יוצאת מהבצורת, יוצאת מהמשבר. קינזי, טוב. שוב, נהריה ירידה איתי, דייסון לוקח שלשה ומחתים, מה זה? אתה מבין, עכשיו הוא היה 1-4. פאוס לקח את הכדור. הוא ראה 4 גופיות עליו. פאול ליאור אליהו. וואלה, פאול רביעית של ליאור אליהו. עבירה רביעית של ליאור. הולך לאליהו. זריקה חופשית, קינזי, יש לו! טרנס קינזי. הלפר, 46 שניות אחרונות של רבע. פיטרסון, אמרי רוצה את הכדור, עוברת שוב לסובב אותו. מסירה יפה מאוד. אמרי פיק אנד רול, זה שורט ג'אמפ שוט בטוח. ברטימור. די. שתי שניות, שנייה, נגמר לו השעון. נכנס לו הכדור. נגמר לו השעון, אבל נכנס לו הכדור. ברטימור מסיים רבע שלישי, ירושלים ביתרון 9. והוא לא ידע שזה כזה. אף אחד לא ידע שהוא כזה. 54-45. שופטים יכולים להסתכל עם זה בזמן. אסטרון מבקש מוניטור כדי לראות אם הכדור עזב את היד בזמן. בטח. קינזי, אליאור אליהו, מסובב את הופסון ושם את הנקודות שלו, אליאור אליהו. יופי של משחק לאליאור אליהו היום. מניעים את זה עכשיו לדייסון, מאבד את הכדור. הופסון רץ קדימה, 3-1, קיצ'ן, גומר את זה, וגם עבירה. חמישית. חמישית. וואו. זו מכה גדולה להפועל ירושלים.
ליאור אליהו מסיים את המשחק בעבירה חמישית. חמישים ותשע, 55, זו עדיין התוצאה. דייסון לקרטי ג'רץ, נימה לדייסון, הלפרי, מניע טוב, פיטרסון, יש לו את זה. זה מן הכלל היום, טראביס פיטרסון, 13 נקודות. לדייסון, עם קיצ'ן עובר אותו, איזה ערב מצוין יש לג'רום דייסון, 16 נקודות. כן, הוא פה. שישה כדורים חוזרים, שלושה אסיסטים, פשוט נהדר. פחות משתי דקות לסיום, 66-57. הפועל ירושלים, יותם אלפרין, כמה חוכמה, כמה ניסיון לשחקן הזה הערב. הוא ודייסון, שני המנועים העיקריים, שאולי יובילו את הפועל ירושלים לפיינל פור. הנה אלפרין, שלשה, בום, בום, בום. משחק גדול של אלפרין היום. לפיצות ידיים בין המאמנים. תמונת פיינל פור 2017 הושלמה. הפועל ירושלים במפגש עם האלופה מראשון לציון כבר בשלב חצי הגמר, מכבי תל אביב נגד מכבי חיפה, חצי הגמר השני. שתי הגדולות של הכדורסל הישראלי עולות